עוד פעם. לא יצא. אין זה מין טיפוס צבוע, לא מופיע כבר צבוע. איך אפשר כך לחזר, והוא אומר שהוא אוהב. כבר חלפו כמעט שבועיים, מצלצלת פעמיים. אף אחד אינו עונה, איך אנו מסתתר לאן נבזה? איך אנו מסתתר לאן נבזה? כבר חלפו כמעט חודשיים, עד מעות זלגו כמי. איך אמר חכם גדול, זה הזמן שירפא הכל. ואומנם הצלה אלם חמודו, מן בחור כזה מקסים, גם יפה וגם מקסים. לא חלפו כמה ימים מי מופיע כאן בעיר. נכון נכון, לאן נפזה? לא עוזרים הסיפורים, ובכלל פתאום פניו זרים. איך אפשר היה להזיז מעות על מי כזה סיפור וסידיות? השנים חולפות, הילדות גדלות, בפסיפת עלן הזיכרונות, העבוד והעזבות. הנה, באת בזמנה. מה? באת בזמנה. למה? אני רוצה